שלום חברים, שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני מראה לכם שסיימתי את הרקמת איקסים שלי של דובי פנדה של חברת קרוס סטיץ' שהזמנתי מאלי אקספרס. העבודה היא על 60 על 60, יצאה גדולה. לקח לי בערך כשנה לרקום את זה, הרבה עבודה, אבל כמו שאתם רואים התוצאה בהחלט יפה מאוד. אני הולכת לעשות לזה מסגרת ולתלות את זה בתור תמונה לחדר של הבת שלי. היו חוטים שלא הספיקו לי, אז נאלצתי לחפש חוטים דומים. וזהו, אני השריתי את זה במים, בדלי מים קרים למשך לילה, וזהו, וכל התרשים שהיה מודפס על הקנבס ירד וגיעצתי את זה, וזהו, וזו התוצאה יפה כזאת של דובי פנדה בשלג, על עץ בשלג משחקים או מטפסים. תמונה מאוד מאוד יפה. ומה עוד? אז כל מי שרוקם או רוקמת ורוצה להתייאש, לא להתייאש, התוצאה היא תמיד תהיה יפה. זה לוקח זמן, אבל בסוף זה משתלם. תראו את התוצאה. זהו, זה מה שרציתי להראות לכם. להתראות בסרטון הבא. וכמובן תרשמו לי תגובות. מה שאתם חושבים, אני מאוד אשמח לתגובות שלכם. אז בבקשה, לא לשכוח לשים לייק ותגובה. להתראות בסרטון הבא. ביי ביי.